והנה שאלה של אחד מצופינו הנאמנים והמדהימים ביותר. פנו אליי מספר נערים שסטו מן הדרך, שהידרדרו, פתחו בפניי את ליבם, ומהיום נהיינו חברים. על מה לדבר איתם? על תורה? על יראת שמיים? על מידות טובות? על כיבוד הורים? על אהבת השם? שני דברים בלבד יקירי עליך לחזק איתם. את האמון בך ואת האהבה האמיתית אותה אתה מרעיף עליהם בלי תנאים ובלי שום סיבה צדדית. גם אם לידך הם יעברו את העבירות החמורות ביותר עליך להעלים עין. גם אם לידך הם לא יקיימו את המצוות הבסיסיות ביותר עליך להעלים עין. האנשים הללו יותר גרועים לכאורה משור וחמור. ידע שור קונהו וחמור אבוס בעליו. מה קרה שהיצורים הקטנטנים הללו, הצעירים המדהימים הללו, לא יודעים להעניק את המינימום של המינימום של הכרת הטוב להורים שלהם, למחנכים שלהם? זה אך ורק בגלל משבר של אמון. הם לא באמת מאמינים בהם. הם לא באמת חושבים שהם אוהבים אותם. הם בדרך כלל טועים, אבל זה דרכו של ילד. הוא בטוח במעט האחוזים שלא אוהבים אותו, ששונאים אותו ושרוצים רק להרע לו. התפקיד שלנו כמי שמנסים להחלים ולרפא אותם, היא אך ורק להעניק להם קודם כל אמון, ומיד לאחר מכן חום ואהבה. עם אמון ועם חום ואהבה, כולנו יחד נראה עד כמה שאר הדברים קופצים ונעשים מעליהם. אהבת השם, יראת שמיים, מידות טובות, לימוד תורה ומה לא. הכל יחזור ויחזור בכפל כפליים. כי כאשר יש יסוד, הבניין הרוחני של האדם יכול להיבנות כמעט מאליו ללא התערבות שלנו. התפקיד העיקרי שלנו, גם כהורים, גם כמחנכים וגם כרופאים שמנסים לרפא את אותן נשמות פצועות, הוא אך ורק לא להפריע ולא להרוס. בהצלחה רבה לך, וישר כוח על היוזמה הברוכה, ונזכה כולנו לראות בהצלחה שלך, ובהצלחה שכל נערי ישראל, איך הם הולכים וגדלים בתורה ויראת שמיים במידות טובות וחוזרים להיות הנכסים המרווים בנחת את כולנו וברוכים תהיו.